איתנו מלך, אח של מלך, ואימא של התאומים, עודד וגדי מכניס. ערב טוב לכם. גדי, איך זה לחיות עם אח תאום שהוא מלך, מלך השערים? להיות אח של מלך זה נהדר. אבל בואי לא נשכח שאנחנו מדברים פה על ענף הכדורגל, ועודד הוא נולד פשוט להיות חלוץ, מבקיע שערים, והוא קוצר את כל התהילה. אתה לא מקנא בו לפעמים? קצת. האמת היא שאף פעם לא הייתה קנאה בינינו, אנחנו גדלנו ביחד, שיחקנו כדורגל באותה קבוצה, וכשהגענו לקבוצה הבוגרת, באמת הוא קצר את כל התשבחות, כי הוא מבקיע שערים, ואני שחקן הגנה. אבל ההורים דאגו לאזן את זה כבר. נכון, נכון. אמא מכנס, איך עשיתם? איך גידל תאומים בלי קנאה? מילדות, מאז שהם היו קטנים והם הבינו את עצמם. נו, אני לא מדבר שהם היו תינוקות. דאגתי לזה כשלבשתי אותם, השתדלתי להלביש בגד אחד, אותו בגד לעודד וגדי, הם לבשו אותם הבגדים, נעל לילד הזה ונעל לילד השני. אפילו כשאכלתי אותם, כמובן שהם כבר ישבו על כיסא, ככה, ככה. ישבתי לי בפינת השולחן, ממיני ישב אחד, מתמולי אחד. נתתי לעודד כף ולגדי כף, לעודד כף ולגדי כף. ועוד משהו חשוב, לפעמים עודד קרא את הסנדלים קודם או את הנעליים, אני קניתי, זאת אומרת בעלי ואני קנינו לעודד וגדי באותו זמן, ולא משנה מי קרא את הנעליים קודם, שניהם קיבלו נעליים חדשות וסנדלים חדשים. עודד, מה עושה אותך מלך השערים? אני חושב שמה שעושה אותי מלך שערים זה בעיקר עצם העובדה שאני מבקיע הרבה שערים. כן, אבל למה דווקא אתה? אני חושב שאני נולדתי עם כמה תכונות שעושות אותי למלך שערים. ראשית, יש לי שליטה טובה בשתי רגליים. זה דבר שלא מגביל אותי במגרש, ברחבת ה-16. דבר חשוב בנוסף, זה תכונה שאני לדעתי אין אותה להרבה שחקני כדורגל והיא קור רוח. אני חושב שכשאני נמצא ברחבת ה-16, יכולים לשמור עליי 2, 3, 4 ואפילו 5 שחקנים, אני לא מאבד את העשתונות, רואה את השער, מרים את הראש ומפקיע את השער, וזה דבר חשוב מאוד. גבי, עודד משמש מטרה ניידת לפגיעות. מה אתה מרגיש שפוגעים באח שלך? האמת היא שזה מאוד כואב לי. כשעודד מקבל מכה, אני מרגיש אותה על עצמי גם. אמנם לא באופן פיזי, אבל אפשר להאמין לי שבצורה רוחנית אני מרגיש את הכאב. כמו כן, חשוב לי לפעמים האמא באה לכדורגל. לא הייתי רוצה לחשוב בכלל שהאימא רואה שפוגעים בעודד או שהוא נופל. זה באמת מאוד יכאב לה, ולא פעם קרה לי מקרה על עצמי. שנפתח לי פה, נוצר לי פתח מעל הגבה. אמא שלך ראתה את זה? והאימא הייתה באמת במגרש, אני שכבתי על הדשא והרופא תפר לי בלי הרדמה על מנת שלא יישאר לי סימן. והיא מספרת, היא סיפרה לי אחרי המשחק שהיא הרגישה את הכאב של התפירות. כי בכל אופן ראו על הרגליים שזה כואב לי. הפיתולים שלו, כל תפירה פה בפנים זה היה. ורצתי, אני לא יודעת איך, לא נפלתי מלמעלה למטה, עמדתי ככה בגדר, רק רציתי לראות את הפנים שלו. אתם מסתירים ממנה את הפגיעות? כן, אנחנו מסתירים את הפגיעות. אנחנו צריכים מכנסיים רחבות בשביל זה, על מנת שהיא לא תראה את השקיות של הקרח הבולטות. אני למשל, כשאני נמצא במגרש כדורגל, אני משתדל לקום ישר, דבר ראשון לעמוד על הרגליים, ושהאם לא תחשוב שבאמת קרה לי משהו. ועוד משהו שאני רוצה להזכיר פה זה כשאני משחק ואני יודע שגדי מאחור זה עושה לי טוב. אמא מכנס, מי משני הנסיכים יצא ראשון? מי משני הנסיכים? קודם כל רוצה להגיד לך שבשבילי שניהם נסיכים. מי שיצא ראשון, עודד. 10 דקות לפני גדי נולד עודד. נו, זה מסביר את הכל. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. צביצה מחבת כפה מתפרצת. מוצא את מכנס למרכז! שתיים אפס לנתניה. הדור שעל של מכנס. מוצא את שירזי. ביתה. בקורה. עוד פעם. הצירה מכנס. פנימה. 5-0. שירזי הולך פנימה, מקבל את הכדור בתוך הרחבה ומסע אותו לכדור רוחב, וכן! עודד מכנס, יופי של התקפה, יופי של כדורגל! הכדור מושאר לדוד לוי, גם הוא רוצה לקחת חלק במניין השערים, מזרחי סגר טוב. אבל עדיין לא נגמר, מכנס עכשיו. מכנס! כן, זה נכון!
עכשיו במסירה, אל מכנס, יכול להפתיע! בני ים עכשיו לבד, עדיין עם הכדור מייסית אל עודד מכנס, כן! שלמה שירזי יבעט את כדור הקרן למרכז. אלפונדה שוב למרכז. עודד מכנס ינסה להגיע לכדור הזה, הוא עצר ברגלו, ועכשיו הוא בועט נפלא ובפנים! עודד מכנס, כמו שמכירים אותו, עצר יפה את הכדור, הוא בעט פנימה. אחד על אחד, ושירזי הולך דרך המרכז, מסובב את הכדור אל מכנס, המצב טוב. מכנס יכול להבקיע, כן! איזה יופי של שער! מה יכול לומר מרקוס? שחקני נתניה מתנשקים, מתחבקים, ושמואל פרלמן עשה את החילוף של העונה. הנה המסירה המדויקת ששלח שירזי אל מכנס. הבחור הזה הוא קר מזג כמו דג. הוא מסתכל, איפה אתה מר מרקוס? הנה אתה פה, והכדור שם הוא 2-0.